מדיננית דחת לא משק מפוקפק הארץ מתפתחת בצעדי ענק זה עסק יסודי מספיק עם סנטימנטים הראש היהודי ממציא לנו פטנטים למן התנאים ועד הדווקאים עוד לא היה מין דור כזה של ממציאים לא מדינה ניתחת משרד הכלכלה עשה משאל נורא נורא חמוד וחבל שלא סיפרו לנו קודם שגם אנחנו היינו משתתפים במאי המצאה הישראלית הכי הכי שווה בכל הזמנים והיה לנו את הדיסקונקי שהשם שלו בעברית הוא החסן נייד ואת הטפטפות שזה במקום השני וסנדלי שורש תארו לעצמכם שזה כבוד למגזר אם זה הגיע לקיבוץ או של השמוץ או של הזה וגם רואים שאתם לא מבינים שהיום יש טרנד מאוד חזק של סנדלי שורש גם במקומות אחרים שאני לא מכיר. אבל אצל המגזר זה עם גרביים. גם זה נכנס חזרה חזק. לא, זה לא באמת נכנס. והוא במקום הראשון, כיפת הברזל, שהאנשים שהשתתפו בסקר בחרו בה להמצאה הישראלית הטובה ביותר בכל הזמנים. להלן תגובתך, שין ריקלין. בסדר, תראי, זה באמת המצאה מדהימה. חבל בעיניי שהמצאה הכי גדולה שנבחרת על ידי עם ישראל, זה המצאה שמגנה עלינו, כמו קצת מזכירה לי את הגלות. אני לא הייתי בוחר בכיפת ברזל, הייתי בוחר בווייז, הייתי בוחר בטפטפות, שאולי אותם הייתי שם במקום ראשון. הם שינו את החקלאות הישראלית פה ובעולם. הקטע הזה שאנחנו מתגוננים ויש משהו שזה, לא יודע. אל תרביץ, אל תרביץ. להגיד בדיוק, עוד פעם נתתם לי כיף, נה, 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 נה. בוא נשמע מה יריב אומר על זה. טוב, קודם כל כיפת ברזל היא טובה גם לפלסטינים, כי כאשר מורידים את הטילים, הנה, אני... כאשר מורידים את הטילים, גם יש פחות סיבה להתקיף בחזרה בצד השני, אז היא גם מגינה עליהם, ולכן אני שמח. אבל היו חסרים כמה המצאות שם. למשל, המצאה שבטח תעניין אותך, מרי קלין. הקטע הזה בדיוטי פרי, שאתה יכול לקנות ולהשאיר את זה בארץ, לדעתי זה סטארט-אפ ישראלי, רק פה לדעתי זה קיים. קרמבו, אתה יודע, יש עוד דברים. זה דני, מסתבר שזה... כן? זה דני? זה דני, כן, זה לא המצאה ישראלית. זה ברור? לא, עגבניות השרים שלנו. אבל בסוף, טיפה בלי ציניות, מה שיפה במדינת ישראל זה לא ההמצאות ולא הייטק, זה הערכים והאנשים. בעיניי זה הרבה יותר חשוב מעגבניית שרי, או אפילו טפטפת. פליישי, מה אתה היית בכל... איזה המצאות אתה אוהב? אין שאלה מה המצאה הישראלית הגדולה בכל הזמנים. בואו נהיה כנים. במבה. אין בכלל שאלה. כן, במבה זה הדבר הכי גאוני, לדעתי, המצאה בכלל, בתולדות המדינות. הוא כזאת את הקשורים, זה הגלקסיות. פליישמן במקום השני זה שוש, אני מבין. חס וחלילה, בואו לא נחלט את הקודש בין במבה לשוש. יש אנשים עם סדרה בפרויות. אבל יש עוד פטנט ישראלי, וזה משרדי ממשלה, שעושים יחד באמצעות כל מיני סקרים. איתה. זה הכי טוב היה עד היום. אני, הדבר הכי משמח פה זה מדינת החדשנות, זה נתניהו, מכל הסטארט-אפ ניישן, אלא אינוביישן ניישן, זה המדינה שלנו, זה היפה שכל אחד פה מנסה להמציא, אתה שומע רק סטארט-אפים, זה לא קיים בעולם, אנחנו צריכים להבין את זה, אנחנו חיים במציאות לא הגיונית, יש פה מספר סטארט-אפים לנפש מדהים, זה מה שמציל אותנו, זה מה שמביא אותנו ל4% האבטלה, זה הגאונות של הכלכלה החופשית שהובילה את זה, וזה הימין האמיתי שצריך להמשיך בו, וזה נתניהו בשנים האחרונות נכשל, פשוט הפסיק לשחרר, כן, הפסיק לשחרר נשק, לא, מה שהוא עשה בשנות... איתן, קצת עדינו. הוא קוצר את ההצלחות בטירוף של מה שהוא עשה בתחילת שנות ה-2000 כשר אוצר, ובשנים האחרונות...